פרשת השבוע, פרשת שמות תשפ"ב. השיעור שנאמר היום יהיה להצלחת רב מנחם מנדל ודינה ברכה למשפחת קמיש, שבעזרת השם יזכו לבנות בית נאמן בישראל. נו נשמת מר סלמן בן יהודה, זכר צדיק לברכה, ונו נשמת האישה החשובה, בעלת החסד, אוהבת תורה וחסד, מר אתונה מזל בת באיה, שהימים האלה הם ימי השבעה לפטירתה. כאמור, פרשת השבוע, פרשת שמות, מתחילים בעזרת השם את החומש השני, החומש שנקרא חומש הגלות והגאולה, חומש שעם ישראל אומר ביציאת מצרים וקבלת התורה. החומש יש לו שם מיוחד בספר החדש, ברוך יאמרו על ספר שמות, הקדשתי את המאמר הראשון לבאר למה לחומש הזה אין שם. לכל אחד ואחד מהחומשים יש שם. החומש הראשון נקרא בגמרא בעבודה זרה בשם ספר הישר, חומש ויקרא נקרא בשם תורת כהנים, חומש במדבר נקרא בשם חומש הפקודים, וחומש דברים נקרא בשם משנה תורה, ואילו החומש הזה נקרא בלשון חז"ל בגמרא בשם החומש השני. אין לו שם, הוא לא נקרא חומש שמות, הוא נקרא בשם החומש השני. ומי שירצה יעיין בספר הזה, ברוך יאמרו שיצא בשעה טובה ומוצלחת בסייעתא דשמיא, ועל כך השיר והשבח לחי העולמים, שהספר הזה מדבר בפרק הראשון שלו על החומש הזה, ולכן מובן היטב למה החומש הזה מתחיל בוו החיבור, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, לא כתוב אלה, אלא ואלה, וו מוסיף על עניין ראשון, אז זה בעצם מהווה את ההמשך של החומש הקודם, של חומש בראשית, ויות וזה משמש המשך של החומש הקודם, לכן נאמר ואלה שמות עם וו החיבור, כמו שאומר רש"י פרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, וו מוסיף על עניין ראשון. אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על נקודה, בנקודה הזאת בסופה גם היא תסביר לנו למה מופיע וו החיבור ואלה, מה מונח כאן. כדי לפתוח את הדברים נביא בהתחלה את הדברים הנפלאים של בעל הכלי יקר. הכלי יקר שואל, הפסוק הראשון בתורה בפרשת השבוע, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. שואל הכלי יקר, הם באים או שהם באו? הבאים משמע בהווה, אשר באו משמע בעבר, שהם כבר באו, אז תחליט, הם באים או באו? אומר הכלי יקר, הם באו בעבר, אבל היות וקראת בפרשה הקודמת, וימת יוסף בן 110 שנים, וישם בארון במצרים, ותקרא בעזרת השם השבת, וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, כיוון שמת יוסף התחיל השיעבוד, התחילו להשתעבד בהם, לכן היה נראה להם כאילו עכשיו התחיל השיעבוד, כאילו עכשיו זה פעם ראשונה, למרות שהם היו שם כבר הרבה זמן. אומר הספר אוזניים לתורה, שהם הגיעו למצרים, קיבלו אותם בכבוד מלכים, פרעה שלח עגלות כדי לתת אותו, היה ממש כבוד גדול הם באו למצרים, ועכשיו ברגע שיוסף נפטר, אז התחיל יחס אחר לגמרי. אז לכן הוא אומר, יש כאן שני חלקים, מהשני החלקים, חלק אחד, הכוונה שהם באו מזמן, אבל חלק נוסף, כאילו עכשיו הם באו פעם ראשונה, כי היחס אליהם השתנה, כבר לא השתנו, לא התייחסו אליהם באותו כבוד שהתייחסו אליהם בשעה שיוסף היה חי, וכל התהליך הזה היה תהליך של שינוי אווירה במצרים בעקבות פטירתו של יוסף הצדיק. ולכן נאמר כאן שני חלקים, ואלה שמו בני ישראל הבאים מצרימה, כאילו עכשיו הם באים, כי היחס היה שונה, ואומרת האיש שביתו באו, הם באו מזמן, אבל עכשיו השתנה היחס בעקבות פטירתו של יוסף הצדיק, ואולי על פי זה מבאר גם הכלי יקר, למה כתוב ואלה, למה בוו החיבור? כי התוצאה של שינוי היחס היה בעקבות הפסוק הקודם, שמופיע בחומש הקודם, חומש פרשת ויחי, שם אומרת התורה שיוסף נפטר בן 110 שנים, וישם בארון במצרים. הכלי יקר מביא גם את פירושו של רבנו בחיי, ואותו דבר מופיע במושב זקני בתוספות השלם, שניהם אומרים את אותו רעיון, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, זה הכוונה לשמות בני ישראל, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, זה השמות שלהם. איש וביתו באו, הכוונה שהקדוש ברוך הוא ירד למצרים ביחד איתם, ויחד עם בית הדין שלו, גם הוא ירד איתם ביחד, איש הכוונה לקדוש ברוך הוא, שנאמר השם איש מלחמה, זה השם שלו, וחוץ מזה ביתו אלו ישראל, שנאמר בית ישראל, או על פי מה שאומר רבינו בחיי, הכוונה לבית דינו של הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר, והשם הולך לפניהם.
עד כאן הדברים שמביאים רבותינו, החלוקה שישנה בין כנסת ישראל ולשמו בני ישראל, לבין אישו ביתו באו, זה החלק השני ששייך לבית הדין של הקדוש ברוך הוא שירד ביחד איתם. אנחנו בעזרת השם היום רוצים להתמקד על נקודה אחת, ובא קצת להרחיב, וזה הסיפור של משה רבינו כשיצא לראות בשלום אחיו. זה הנושא המרכזי שנעסוק בו היום. התורה לא מספרת לנו מי ההורים של משה רבינו, ועסקנו בזה בהרחבה גדולה, גם בספר יש על זה מאמר שלם. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. התורה לא כותבת מי היה האבא שלו, מי היה האמא שלו, אין כאן פרטים. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, התורה לא מוסרת פרטים. והשאלה היא למה, למה התורה לא אומרת וילך אמרם ויקח את יוכבת, למה התורה מעלימה את שמותיהם של ההורים, אותו דבר, ותתצב אחותו מרחוק, למה התורה לא אומרת לנו, ותתצב מרים מרחוק, למה התורה לא אומרת, אחרי זה התורה כותבת שירדה בת פרעה לרחוץ על היאור, למה אתה לא מביא את השם, ותרת ביטיה לרחוץ על היאור, למה אין פה שמות, למה התורה בפרשת שמות מעלימה את השמות. אז כמובן מי שירצה יש בברוך יומר ומאמר גם על הנושא הזה, אני לא נכנס לנושא שכבר דיברנו בו, אני רוצה להתחיל נושא חדש לגמרי. לאחר שמשה רבינו נולד ותאריך פטירתו, לומדים עכשיו מסרת מגילה בדף היומי, זין באדר הוא יום לידתו של משה רבינו וגם יום פטירתו, כמו שאומרת הגמרא ואומרים חז"ל במדרש, שבשעה שנפל הפור על חודש אדר שמח המן שמחה גדולה, כי הוא אמר בחודש אדר המזל של עם ישראל גרוע, למה? כי מת בו משה רבינו והוא לא ידע, אומרים חז"ל שגם נולד בו משה רבינו, לא רק שהוא מת, הוא גם נולד, והמזל של עם ישראל הוא מזל טוב. חבו שלושה חודשים, הגיע יום מתן תורה, ושמו משה רבינו בתוך היאור, ואז באה בת פרעה והצילה את משה רבינו מן היאור. אני מקריא ברשותכם את הפסוקים הבאים. ויהי בימים ההם, ויגדל הילד ויצא אל אחיו. משה רבינו במשך שנתיים הניקה אותו אמא שלו, יוכבת, כי משה רבינו לא רצה לינק מאף מצריה, אז הניקה אותו האמא שלו בשכר, הלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות, והניקה אותו, וכמובן שבשנים האלה החדיר בו אמרם את כל התורה שלו, כי כתוב בחז"ל שמשה רבינו גדל שלא כדרך הטבע. משה רבינו זה לא הייתה גדילה טבעית, כי כתוב שם בהמשך, ויגדל הילד ותביאו לבת פרעה. ויגדל הילד, אומרים חז"ל, כל ילד גודל. אחרי זה הפסוק הבא, ויגדל משה. כולם גדלים, מה רוצים להגיד משה? אז הוא אומר, מה ויגדל הילד? אז כאן רבי יהודה אומר, העניין של ויגדל הילד, הכוונה השני לגדולה, שמינהו פרעה על ביתו, וזה הגדולה שלו. ההפרשים אומרים, במדרש מביאים דבר נוסף, שהוא גדל שלא כדרך הטבע. הגדילה שלו הייתה למעלה מגדר הטבע, ולכן נאמר ויגדל משה, שהוא לא גדל באופן טבעי כמו שכל ילד גודל, אלא הוא גדל ברמות רוחניות הרבה יותר גדולות. אז כמו שמצאנו אצל רבקה שבגיל שלוש התחתנה עם יצחק אבינו, וכל אחד שמבין שגיל שלוש זה לא הגיל שאנחנו חושבים גיל שלוש, זה מה שנקרא בימים ההם הילדה הזאת הייתה הרבה יותר בוגרת, אמרו לה את מוכנה ללכת איתו, את מוכנה להתחתן, את מוכנה להינשא, כל הרעיון הזה אתה מבין שיש כאן מהלך קצת יותר גדול ממה שמובן אתנו גיל שלוש או גיל שנתיים או גיל ארבע. בעיקר שחז"ל אומרים שמשה רבינו גדל מעבר למה שילדים גדלים בגילו. ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. הוירא בסבלותם הזה מביא כאן רש"י במקום, נתב עיניו וליבו להיות מצר עליהם. ככה רש"י מביא, והדברים מועתקים מדברי המדרש, אבל המדרש מוסיף עוד כמה דברים. אומר המדרש, משה רבינו היה מסדר לעבדים, היה מסדר להם את החבילות על הגב. ברגע שהם סחבו מסעות, שמו עליהם את המסעות, אף אחד לא ידע לסדר את זה שיהיה בדיוק בגב, שיוכלו לעשות את זה בלי בעיות, זרקו את זה על הגב שלהם. אם זה עמד עקום, זה עמד ישר, לאף אחד לא אכפת שום דבר, העיקר שסוחבים את החבילות. נו, אדם שנושא מסעות, והמסע כבד לו על הגב, הוא הולך עקום, אחרי זה יש לו כאבי גב, וכאבי הגב לא יכול לזוז, והסחיבה שלו היא איטית יותר וקשה לו. מה עשה משה רבינו? סידר להם את החבילות. המצרים חשבו, מה, אתה עוזר להם? אתה עוזר ליהודים? אמרו, מה פתאום? אני עוזר לפרעה. כי אם החבילה עקומה, אז הוא לא סוחב. אם החבילה ישרה, הוא סוחב. אתם זורקים עליהם את החבילות, אתם מקשים עליהם את העבודה. אם החבילות יעמדו ישר, הם יוכלו לשאת את החבילות הרבה יותר קל. אז הם רצו להקל עליהם את העבודה. זה וירא בסבלותם. דבר נוסף, כתוב בחז"ל,
שבוירא בסבלותם, כאן משה רבנו השיג לעם ישראל את הפטור מעבודה בשבת. אמר משה רבנו לפרעה, תגיד, אתה חושב שאדם שעובד שבעה ימים בשבוע יכול לתת תפוקה כמו שצריך? אין סיכוי שהוא ייתן את התפוקה כמו שצריך. לכן מה? אומר, לכן תיתן להם יום אחד חופש, יום אחד שיוכלו לנוח. אמר לו, בבקשה. ובחר משה רבנו את יום השבת. זה הבחירה של משה רבנו, וכך מביאים המפרשים בפרשי התפילה, גם הענף יוסף, גם העיון תפילה, שזה מה שאנחנו אומרים בשבת, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. מה זה מתנת חלקו? מה המתנה? המתנה היא שמשה רבינו בחר את יום השבת, ולאחר מכן הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את יום השבת כיום המנוחה, כיום שבו עם ישראל כביכול מתחבר עם הקדוש ברוך הוא בנישואים, בברית השבת. זה הדבר המיוחד שהקדוש ברוך הוא כינס את עם ישראל, וגם זה נכנס בעניין של וירא בסבלותם. אומרת התורה, לא מרומד, כך לומדים חז"ל, בסבלותם, זה הם לומדים מהפסוק. אומרת התורה, ויגדל משה ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם. וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. מה הוא רואה? הוא רואה מצרי מכה איש עברי מאחיו. זה מה שכתוב כאן. אני מקריא את רש"י. איש מצרי נוגס היה, ממונה על שוטרי ישראל, והיה מעמידה מקרות הגבר למלאכתם. חז"ל במדרש אומרים, כל נוגס היה ממונה על 10 שוטרים, וכל שוטר היה ממונה על 10 עבדים. זאת אומרת, נוגס היו תחתיו 110 עבדים יהודים, כאשר השוטר היה אחראי על כל אחד מ10 עבדים. הרוקח כותב שכל אחד היה צריך לייצר 400 לבנים ביום, שנאמר את מתכונת הלבנים תיתנו, תיתנו זה תפתנו, כל אחד צריך לייצר 400 לבנים ביום. אם אחד, זאת אומרת, אם יש לך שוטר יהודי ממונה על 10 עבדים, הוא צריך להביא לנוגס המצרי מכל קבוצה שלו 4,000 לבנים ביום. זה המכסה. ומה היה קורה אם לא היה ממלא את המכסה? היה חסר. הנוגס המצרי לא היה אכפת לו מי מהפועלים לא סיים את העבודה. זה לא היה אכפת לו. בחז"ל כתוב שעם ישראל עשה כאן חסד. אם יהודי לא יכל לעבוד, לתת את מלוא התפוקה, הוא לא חש בטוב, אז ידעו כולם שהמצב יהיה לא טוב, הם לא גמרו את התפוקה. אז כל אחד עבד יותר, למרות שהוא סיים את המכסה, וגמר את 400 הלבנים שלו, אז אמר, אני אעשה היום 420, 430, כל אחד עושים, כדי למלות את החסר של השני. למה עשו את זה? כדי שחד וחלילה, השוטרים לא יוקעו. למה? כי מי שלא גמר את מכסת הלבנים, השוטרים קיבלו מכות עבור העבדים היהודים. כשהעבדים לא גמרו את המכסה, מי שקיבל מכות על הדבר הזה היו השוטרים היהודים. ולכן הקדוש ברוך הוא שילם להם, שהוא אמר למשה רבנו לכנס את 70 זקנים, אספה לי 70 איש מזקני ישראל אשר ידעת, כי עם זקני העם ושוטריו, אומרים חז"ל, כאן הוא שילם לשוטרים על מה שהם קיבלו מכות אז, זה היה התשלום, על מה שמה? הם קיבלו מכות בזמן שהם היו שוטרים במצרים. אומר כאן רש"י, דידה לך שאותו אדם שקיבל מכות היה שוטר, ואותו אדם שהלקה אותו היה נוגס, נוגס מצרי, והנוגס המצרי הזה היכה את השוטר. ולמה הוא היכה אותו? כי הוא שלח אותו לעבוד, אומר רש"י, וכאן הוא היכה אותו. אומר רש"י, מכה איש עברי, מלכהו והודהו. ומי זה היה? הוא בעלה של שלומית בת עברי היה. ומה קרה? נתן הנוגס עיניו בה, הנוגס ראה אותה ורצה לקחת אותה לאישה. ובלילה הגיע הנוגס, העמידו, העיר אותו, והוציאו מביתו, הוציא אותו מהבית, ללכת להעיר את העבדים היהודים. כאשר יצא דתן מביתו, העובד הזה שנקרא בשם דתן, שהוא בעלה של שלומית, חזר אותו נוגס מצרי ונכנס לביתו, ולקח את אשתו, שלומית בת עברי, וכסבורה הייתה שלומית בת עברי, שהוא בעלה, היא לא ידעה בכלל שהמצרי בבית, היא חשבה שבעלה בבית. וחזר האיש לביתו, אותו דתן חזר הביתה לאחר שהוא העיר את העבדים שלו, והרגיש בדבר שהמצרי יוצא מן הבית. וכשראה אותו המצרי, שדתן ראה אותו יוצא מהבית, והוא יבין מה הוא עשה שמה, היה מכהו ורודהו כל היום. על הדבר הזה הוא נתן לו מכות ורדה אותו. כך מביא רש"י הקדוש את הדברים. ויפן כה וכה, אומר רש"י, ראה מה עשה לו בבית וראה מה עשה לו בשדה. זאת אומרת שהראייה של משה רבינו זאת לא ראייה אנושית, כי מה הוא ראה בבית? אף אחד לא יודע מה היה בבית. אפילו דתן לא יודע מה היה בבית. הוא הגיע כשהנוגס יצא החוצה, אז איך הוא ראה?
הוא ראה ברוח קודשו מה עשה לו בבית ומה עשה לו בשדה, כמה מכות הוא נתן לו עוד לפני שמשה רבינו הגיע. גם זה הוא ראה ברוח הקודש. מה כתוב בהמשך? ואיפן כה וכה, אומר רש"י, לפי פשוטו כמשמעו, הסתכל ימינה ושמאלה לראות אם יש מצרי. וירא כי אין איש, שאין איש עתיד לצאת ממנו שיתגייר, אף אחד לא יצא ממנו, הוא בדק לפני שהוא הרג אותו, הוא בדק אם יצא ממנו מישהו שיתגייר, הוא ראה שלא יצא ממנו שום דבר, והיות שלא יצא ממנו שום דבר, לכן מה? לכן הוא הרג אותו. אלה הדברים שכתובים כאן ברש"י הקדוש בפרשה שלנו. במה הוא הרג אותו? רש"י בהמשך כותב, בחורת כאשר הוא ראה שני עברים ניצים, ואומר רש"י זה היה דתן ואבירם, אומר לו דתן, על אורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי, אומר רש"י מכאן אנו למדים שהרגו בשם המפורש. הרג אותו בשם המפורש, וכאן כל אחד שואל את עצמו, מאיפה משה רבינו בגיל 20 ידע מה זה שם המפורש? מאיפה הוא ידע? היום אנחנו יודעים מהארי הקדוש, יודעים מכל המפרשים מה זה השם המפורש. רבינו בחיי כותב שהשם המפורש מתחיל מבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת האורץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, אז הוא אומר עד ההי של בוהו יש 42 אותיות, ואז הוא אומר זה השם מבית נמצא כאן. כך כותב רבינו בחיי בחומש ויקרא. טוב, אז היום אנחנו יודעים מה זה שם המפורש. יש כאלה שאומרים שזה יוצא מענה בכוח, יש כאלה שאומרים שזה יוצא מהפסוק ולך נאה להודות. אני לא נכנס עכשיו ללמד אותך מה זה השם המפורש, כי מי יודע אם מישהו מכם משתמש בזה ויכול להרוג איזה שכן או משהו, אז אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה. אבל בכל אופן, יש בספרים, יש בדיוק מה צריך לעשות ואיך צריך לכוון, אולי נראה את זה בהמשך. מה שנוגע אלינו, משה רבינו השתמש בשם, ולכאורה כל אחד שואל את עצמו, מאיפה משה רבינו ידע את השם המפורש? מאיפה הוא ידע? מי גילה לו את השם המפורש? הוא עזב את הבית שלו בגיל שנתיים. אז נראה אולי בהמשך, יש לנו פירוש בעניין הזה. עד כאן הדברים, ובעזרת השם בואו נראה את מה שאומר המדרש. הקראנו את דברי רש"י, ואני רוצה לקרוא בפניכם את דברי המדרש, שיש שם כמה דברים מאוד מאוד חשובים לנושא שלנו. אומר המדרש רבה בפרשת השבוע, כשעה שמשה רבינו יצא וראה כי אין איש, מה זה כי אין איש? מה זה המושג הזה כי אין איש? אומר רש"י במקום, לא יצא ממנו כלום, כך אומר רש"י. רבי יהודה אומר, אני מכיר לכם דברי המדרש, אין איש שיקנה לקדוש ברוך הוא ויארגנו. היו שם יהודים, על פי המדרש שכתוב כאן, היו שם אנשים, אבל לא היה בן אדם שיקח יוזמה ויהרוג אותו. הוא קנה לקדוש ברוך הוא, מרביצים ליהודי, תבוא לעזור, כולם היו אפתיים, מה התחילו עם נוגס מצרי, אף אחד לא עשה כלום. רב נחמיה אומר, אין מי שיזכיר עליו את השם ויארגנו. חיפשו מישהו שיגיד את השם המפורש, אין שם שום יהודי שיושע את השם המפורש. ולמה שידעו את השם המפורש? למה שידעו? מה, זה כהן גדול שאומר את השם המפורש, שיוצא מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה? אין שם בן אדם שיודע את השם המפורש. רבונו נאמרי, ראה שאין תוחלת של צדיקים עומדת ממנו, ולא מזרעו עד סוף כל הדורות. זה מה שרש"י אומר, הוא לא ראה שמישהו עתיד ממנו להתגייר. כיוון שראה משה כך, ותשמעו מה אומר כאן המדרש, נמלך משה במלאכי השרת. משה שאל את מלאכי השרת, אמר להם, זה חייב הריגה? שואלת משה רבינו את המלאכים, סליחה, מלאכים, זה המצרי הזה שמכניס מכות עכשיו לדתן, צריך להרוג אותו? אמרו לו הן, עדה עוד הכתיב היר כי אין איש שילמד עליו זכות. הוא שאל את המלאכים אם להרוג אותו. דבר ראשון, מהמדרש הזה בא לי קצת מנוחס הנפש. למה? כי תמיד שאלתי את עצמי, מאיפה משה רבינו ידע שהוא יהודי? מאיפה משה רבינו ידע שאחים שלו סובלים ויער בסבלותם? מאיפה הוא ידע שיש שבת וצריך לבחור להם את יום השבת? ואתה אומר, ישמח משה במתנת חלקו. משה רבינו גדל בבית של פרעה, הוא יצא בגיל 20, 18 שנה היה שם. עניתי לעצמי תשובה, ודאי שהיה מלאך שלימד אותו, ודאי. זה תיאוריה, צריך לראות משהו, צריך לראות את זה מקור, לא מצאתי מקור. אבל מה שנקרא, מה, מי לימד אותו? ודאי שכן, מישהו לימד אותו, נו, אז צריך לדעת מי. אז אם אתה אומר ותר את בת פרעה לרחוץ על היאור, אז היא הלכה לרחוץ על היאור, ומה היא הייתה לרחוץ? אז חלק מהפרשים אומרים, מאיפה היא למדה את כל העניינים של גירות? היא הלכה להתגייר. אז היא למדה מהבנות של היהודים, היא שאלה אותם, ובזכות זה התגיירה. אם נאמר בזכות זה, אז יכול להיות שבתיה בת פרעה, היא גם לימדה אותו, כי היא התגיירה. הכל תיאוריה, לא מצאתי משהו כתוב בעניין הזה. אחרי שראיתי שמשה רבינו נועץ עם מלאכי השרת, אני רוצה לשאול אתכם, מאיפה הוא נועץ, מאיפה הוא יודע מה זה מלאכי השרת בכלל? סימן שמה? שהם היו אצלו. אם הם לא היו אצלו, אז איך הוא נועץ מלאכי השרת?
הם מכירים את הסיפור עם האמרי אמת ורבי ללופיאן. הוא הגיע, רבי ללופיאן הגיע לאמרי אמת מגור, שהוא הגיע אליו, אז הוא כיבד אותו ויצא לקראתו, אדמור מגור יצא לקראתו. אז החסידים התפלו, אמרו, מה, הרב יוצא לקראתו? אמרו, רבותיי, אחד של יהוא הנביא מבקר אותו תדיר, מותר לי ללוות אותו. אז החסידים רצו אחריו, אמרו לו, כבוד הרב, שמענו מהרבי שאליהו הנביא נמצא אצלך תדיר, תברך אותנו. אמר להם, אם הוא יודע אצל מי אליהו הנביא נמצא, תיגשו אליו, כי הלוז של אליהו הנביא נמצא אצלו. אז תיגשו אליו, הוא יברך אתכם. הוא דבר, אם אתה יודע מה זה מלאכי השרת, ואתה יודע מה מונח מלאכי השרת, סימן שאתה פוגש אותם. אם אתה פוגש אותם, אתה יכול לבקש להם, תגיד, מה הלכה? אם אתה לא פוגש אותם, אז מה אתה שואל? אז אם יש לך לכאורה ראייה, אני שוב, אף אחד לא מביא את הראייה הזאת, אבל ההיגיון הפשוט שלי, כך אומר שזה מה שנעשה כאן. טוב, מה כתוב? רש"י מעתיק רק דבר אחד. במה הוא הרג אותו? הרג אותו בשם. אומר המדרש, ויח את המצרי, במה הרגו? אומר, רבי אביתר אומר, היכהו באגרוף. משה רבנו נתן לו אגרוף, ויש אומרים במגרפה של טיט נטל והוציא את מוחו. משה רבנו, מה שנקרא, לקח מגרפה, הכניס לו מכה אחת בראש וריצץ לו את הגולגולת, הוציא לו את המוח. רבונו נאמרי הזכיר עליו את השם והרגו, שנאמר הלהורגני אתה אומר. הדעה השלישית, דעה של רבנן, שהוא הרג אותו בשם, לפני זה יש שתי דעות נוספות, הרג אותו באגרוף והרג אותו במגרפה, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, בא הספר באר יוסף לרבי יוסף סלן ושואל שאלה מאוד יפה, למה משה רבינו משתמש בכוח שנקרא בשם אמירת שם המפורש? אם אפשר ומותר להרוג בן אדם, למה להשתמש בשם המפורש? למה להטריח כלפי שמיה? מצאנו כמה אנשים שניסו להשתמש בשם המפורש או לעשות פעולות, מה שנקרא להרוג בן אדם, לא באמצעים גשמיים. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא לא נתן להם, הקדוש ברוך הוא לא שיתף פעולה בעניין הזה. פירוש הדבר שמה? שלא כדאי להשתמש בשמות. לא כדאי להשתמש בשמות מפורשים כדי להרוג. אתה לא מוציא את זה על כל דבר ועניין להרוג אנשים באמצעות שם המפורש. לכן מה? משה רבנו יכל להרוג אותו. זה לא שהמצרי הזה היה בגודל 10 מטר גובה ובריון גדול. משה רבנו, אומר את הגמרא בנדרים דף למד ח', משה רבנו היה גיבור. משה רבנו גובו 10 אמות, 5 מטר גובה. משה רבנו יכל לתת לו מכה אחת ופשוט להוציא אותו משיווי משקל. משה רבנו יכל להלקוט אותו, משה רבנו יכל לחבק אותו בחיבוק רק יותר מדי חזק מהמידה ופשוט לחנוק אותו, זה הכל. אם אתה אוכל שמותר להרוג אותו, למה להשתמש בשם מבית? זו השאלה ששואל הספר באר יוסף, שאלה נפלאה ביותר. רבותיי, שאלה נוספת, וגם היא שאלה נפלאה. רבותיי, אומרת התורה, וירא כי אין איש, אומרים חז"ל, אין איש עתיד לצאת ממנו שיתגייר. לא ראו מישהו שעתיד לצאת ממנו ויתגייר. רבותיי, מה זה משנה לך אם יצא ממנו מישהו שיתגייר, או לא יצא מישהו שיתגייר? אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. כאשר בית הדין מוציאים להורג אדם שמחלל שבת בפרסיה, ובאו שני עדים והעידו שהבן אדם הזה מחלל שבת, מחלל שבת, חייב מיטה, הבן אדם לוקח סיגריה, מביא גפרורים או מביא מצית והולך להדליק סיגריה, ואומרים לו אנשים, אדוני, אסור להעביר אש בשבת, לא כל תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, ואם תעשה את זה אתה מחלל שבת ואתה חייב סקילה. אומר הבן אדם, יודע אני ששבת ואף על פי כן מעשן סיגריה, מכניס את הסיגריה לפה, מדליק את הגפרור, לוקח את הסיגריה, מכניס עשן לריאותיו ומוציא אוויר, אומר, ברוך השם, סייעתא דשמיא. הורגים אותו? הורגים אותו, באים לבית הדין, הורגים אותו. נפלא ביותר. הסנהדרין בודקים מה יצא ממנו? אולי עתיד לצאת ממנו מלך המשיח? אולי גדול הדור? אולי ראשי והכי גדול בדור? אולי הבעל חסד הכי גדול שבדור? אולי הוא הבת שלו תינשא לכהן גדול? לא מעניין את בית הדין שום דבר. מוציאים אותו להורג, שום דבר לא. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, שאלה מאוד פשוטה. מה קורה כאשר אישה, רחמנא ליצלן, חיללה שבת? היא הולכת עכשיו להדליק אש ולבשל בשבת, לבשל בשבת. ונמצאים שני עדים לידה ואומרים לה, גברת, אסור להצית אש בשבת. והיא אומרת, יודעת אני ששבת היום ויודעת שאסור להצית אש, ולוקחת גפרור ומדליקה את הגז. ומעידים עליה ששבת, חייבת מיטה, נכון? חייבת מיטה. נו, מה לעשות? האישה הזאת מעוברת בחודש השמיני להריונה, חודש השמיני להריונה, וברחמה יש 6 עוברים.
לא פחות ולא יותר, שש עוברים. הורגים אותה עם העוברים, או מחכים שהעוברים יצאו החוצה בעוד חודש וחצי, או לא, הורגים אותה אם עכשיו נגזרה, הורגים אותה למקום. אם אתה הורג אותה עכשיו, אתה הורג שבעה אנשים. אתה הורג אותה עכשיו או אתה מחכה עד אחרי הלידה? כל אחד יגיד, מה, להרוג שבעה אנשים? מה אשמים הילדים האלה? אומרת המשנה במסכת תרחין, האישה שיצא להרג, אין ממתינים לה שתלד, לא מחכים. אם יצא להרג, הורגים אותה עם השבעת העוברים, עם ששת העוברים שנמצאים ברחמה, לא מחכים. מה זאת אומרת? אולי מששת העוברים האלה יצאו צדיקים? בית הדין לא בודק מה יצא ומה לא יצא, הוא מוציא להורג, רוצים ראיה? ואלה שמות, בואו נחזור לחומש הקודם. מה אומר יהודה? אומרים ליהודה, זנתה תמר קלתך, והנה גם הרה לזנונים. מה אמר? הוציאוה ותשרף. אומרים לו, הרה זה זנונים, היא בהיריון. יש ברחמה את המשיח, פרץ וזרח נמצאים שם. מה אומר יהודה? לא מעניין אותי, לא פרץ ולא זרח. היא זנתה, מה עושים לאחד שזנתה? מה הדין שלה? היות והיא בת כהן, היא הייתה בת של שם בנוח, ומה הדין של שם בנוח? שם בנוח צריך לצאת לשריפה, הוציאוה ותשרף, כך הוא פסק. אבל ברחמה ישנם שני עוברים, לא מעניין אותנו, אנחנו עושים מה שההלכה אומרת, ההלכה, אבל אולי משיח, אומר, לא יודע משיח, צריכה להרוג אותה, הורגים אותה, לא מחכים לשום דבר. אז מה משה רבינו מסתכל, הוא רוצה לראות מה יצא, מה זה משנה לך מה יצא? אתה חייב להרוג אותה, אתה הורג אותה. רבותיי, בוא נלך הלאה. פנחס הרג את זמרי, שפנחס הרג את זמרי, הוא בדק מה יצא ממנו. ואולי מזמרי אמור לצאת אחד מגדולי הדור, אולי, אני צריך להרוג אותו, אני רואה, קנאים פוגעים בו, אף אחד לא עושה חשבון, מה יצא ממנו, לא יצא ממנו. רבותיי, צריכים ללכת יותר רחוק. כאשר שמעון ולוי אחרי דינה, לא הרגו מצרי, הרגו את תושבי שכם, 24,000 איש. למוסטפה הראשון שהם נקשו, אמרו, רגע, בוא נסתכל, המוסטפה יצא ממנו משהו, אומר, לא, נהרוג אותו. מוחמד יצא משהו, לא, נהרוג אותו. הם הסתכלו, הרגו אחד את השני, בלי שום חשבונות. מה יצא, איך יצא, למה יצא, מה זה מעניין אותם? אומר הרמב"ן, הם חייבים איתה, הם גנבו את דינה, גזלו אותה, הבית דין חייבים להעמיד דיינים, לא העמידו דיינים, חייבים להרוג אותו, לא עושים חשבון. מה קרה כאן? משה רבינו מסתכל, אומר, רגע, יצא ממנו משהו, לא יצא ממנו משהו, מה זה מעניין לך, מה יצא ממנו? כן יצא, לא יצא, מה זה העסקים שלך? החלטת, צריך להרוג אותו, זאת ההחלטה של משה רבינו נותן התורה, תהרוג אותו, כן יצא ממנו, לא יצא ממנו, מה החשבונות האלה שיש כאן? רבותיי, שאלה פשוטה נוספת, מה משה רבינו שואל את מלאכי השרת? מה, אתה לא יודע שהוא חייב איתה? מה השאלה הזאת של מלאכי השרת? רבותיי, כל אחד יודע לפסוק את הדבר הזה. בן נוח שבא לשת איש במיטה, אז מה השאלה? מה יש לך לשאול? מה אתה שואל בכלל את מלאכי השרת? מה מונח כאן? בא אבות דרבי נתן, ואבות דרבי נתן מעצים את השאלה פי כמה. אבות דרבי נתן בפרק כ', ויפן כה וכה וירא כי אין איש, מלמד שהושיב לו משה סנהדרין של מלאכים. לא מלאך, סנהדרין של מלאכים. הוא פנה למלאכים של מעלה ואמר, סנהדראות, בבקשה תתכנסו, אני רוצה לקבל החלטה מכם, צריך להרוג את המצרי הזה או לא? אמר להם, הרוג את זה? להרוג אותו? אמרו לו, הרוג. כן, בבקשה, מותר להרוג. וכי בחרב הרגו, הרג אותו בחרב. והלא במאמר הרגו, אמר שם השם והרג אותו, שנאמר על אורגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי, מלמד שהרגו בשם, עד כאן הדברים. רבותיי, בא שם הבניין יהושע, אחד המפרשים באבות דרבי נתן, ואומר, אתה יודע מי אמר לו להרוג אותו בשם? המלאכים אמרו לו, המלאכים אמרו לו תהרוג אותו, במה? לא במגרפה ולא באגרוף, אלא במה להרוג אותו? להרוג אותו בשם, מי אמר? המלאכים אמרו לו להרוג אותו בשם. יוצא רבותיי שייתכן שמי שאמר לו באיזה שם להרוג אותו גם היה מלאכים. המלאכים שאמרו לו להרוג אותו בשם, הם נתנו לו גם את השם, הם אמרו לו בשם הזה וזה אתה תהרוג אותו. יוצא שמה? שהם אמרו להרוג בשם והם אמרו לו גם איזה שם על פי הביאור הזה. בא המהר"ל דיסקין פרשת השבוע ואומר המהר"ל דיסקין דבר נפלא. כתוב בגמרא בקידושין דף עין א', אומרת הגמרא, אסור לומר את השם מבית, אומרת הגמרא, אין מוסרים אותו, אלא לצנוע וענב. צנוע וענב, זה הבן אדם שאומרים לו את השם הזה. ועומד בחצי ימיו, עבר לפחות חצי מהחיים שלו. מה זה חצי מהחיים? כבר קבע דוד המלך, ימי שנותנו בהם,
70 שנה. אז המינימום 35. משה רבינו בשעה שיצא לראות בשלום אחיו, על פי דעה אחת בין כמה הוא היה, וכמה הוא היה בין? 20. בין 40. אז הוא כבר עבר חצי ימיו. לפי הדעה השנייה הוא היה בין 20, עדיין לא עבר חצי ימיו. יפה מאוד, יש כאן שתי דעות. אז אומרים את זה למי שעמד בחצי ימיו, ואינו כועס. אדם שלא כועס, הפעם לא כועס. יפה. ואינו משתכר, לא שותה לשוחרה, ואינו מעמיד על מידותיו, הוא ותרן. אומר רש"י למה? כי אם הוא לא יהיה ותרן, ויש לו עסקים עם השכנים, אז פעם אחת איזה שכן, שם מבית על זה ושם מבית על הוא, ויעשה מה שנקרא דלול אוכלוסין. הוא בעצם ישחרר לך חצי מהמדינה. אם היה אחד כזה לממשלה, זה היה דבר טוב מאוד קצת לדלל אותה. אבל באופן עקרוני, מה אתה יכול לעשות תם, להגיד שמות? לכן אין מוסרים את זה אלא לצנועים, לענבים, למי שלא כועס, ומי שמעביר על מידותיו. כך אומר רש"י במקום. רבותיי, למדנו מכאן שהשם הזה ניתן לאנשים מיוחדים. אומר המהר"ל דיסקין, אמרו לו, מי שמך לאיש? תגיד, איך יכול להיות שאתה יודע את השם? איך יכול להיות שאתה יודע את השם? למה? צריך להיות צנוע וענב ולא כעסן ולא שיקור ועובר חצי ימיו. אתה בן 20 חביבי, אתה בחור צעיר. אם אתה בחור צעיר, מאיפה אתה יודע שמות? מה אתה משתמש בזה בכלל? מאיפה הבאת את השמות הזה? ככה אומר המהר"ל דיסקין, לכן שאלו אותו מי שמך לאיש, איך אתה יודע את השם המפורש? אבל על פי זה מובן טוב מאוד. אם אנחנו אומרים שהוא התייעץ עם מלאכי השרת, ומלאכי השרת אמרו לו להרוג אותו, ואומר הבניין יהושע במה אמר לו להרוג אותו בשם, יוצא שמה? שמי שאמר להרוג אותו בשם היה המלאכים. אז אולי הם גם אמרו לו את השם, אז מזה גם הוא ידע את השם. נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. מה מונח בעניין הזה שמשה רבינו שאל את מלאכי השרת? אתה לא יודע מה ההלכה. אתה לא יודע מה ההלכה. בן נוח שבא על אשת איש, מה הדין שלו? חייב מיתה. בן נוח שבא על אשת איש חייב מיתה. נו, אז מה השאלה שלך? מה בדיוק אתה שואל? מה מונח כאן בשאלה הזאת? אתה שואל את מלאכי השרת מה לעשות איתו? אתה יודע שהוא חייב מיתה. אז מה השאלה שאתה שואל? את השאלה הזאת מצאתי בשלושה ספרים. אחד בספר שנקרא בשם באר יוסף לרבי יוסף סלנט, אחד בנתיבות דעת, והשני והשלישי בספר דודי נתן. שלושה ספרים שמדברים על הנושא הזה. מקור הדברים זה ספר שנקרא פרשס דרוכים. זה הנושא, ורבי אליהו מזרחי. אלה הספרים שמדברים על הנושא. כמובן, העיקר זה פרשס דרוכים, ושמאבי את רבי אליהו מזרחי. בואו נלמד ברשותכם את העניין באופן נפלא. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף נ"ח עמוד ב', אומר רב חנינא, אקום עובד כוכבים ומזלות, שהיכה את ישראל חייב מיתה. בזמן שעם ישראל נמצא ביד תקיפה, וסנהדרין שולט כאן בארץ ישראל, וסנהדרין קובע את הליכות עם ישראל, בעזרת השם במהרה בימינו אשיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יחזיר את הסנהדרין למקומם במהרה בימינו, ויד ישראל תהיה תקיפה בארץ ישראל. כאשר גוי מרים יד על יהודי, מרים עליו יד, הדין שלו מוות. כך אומרת הגמרא. אקום שהיכה ישראל חייב מיתה. מה הראיה של הגמרא? פרשת השבוע, שנאמר ויפן כה וכה וירא כי אין איש ויך את המצרי. אז הראיה שגוי שמכה יהודי חייב מיתה, לומד הגמרא ממשה רבינו. נפלא ביותר. הרמב״ם בהלכות חובל ומזיק, הרמב״ם פרק ה' הלכה ג', אקום עובד כוכבים ומזלות שהיכה את ישראל חייב מיתה, שנאמר ויפן כה וכה ויך את המצרי. יש לך מקור רמב״ם? מעתיק את הגמרא. הרמב״ם בהלכות מלכים פרק י' הלכה ו', כותב הרמב״ם, אקום שהיכה את ישראל אפילו חבל בו כלשהו, אף על פי שחייב מיתה אינו נהרג. אי אפשר להרוג אותו. אז איך הורגים אותו? אתה אומר שהוא חייב מיתה. איך הורגים אותו? אדם לא יכול להרוג אותו, סנהדרין לא יכולים להרוג אותו, אומר הרמב״ם. מי הורג אותו? מיתה בידי שמיים. השמיים הוא חייב מיתה, אבל הוא חייב מיתה ואנחנו אין לנו את יכולת להרוג אותו. אז מי הורג אותו? מיתה בידי שמיים. אומר הספר באר יוסף, תבין טוב מאוד, משה רבינו ראה את המצרי מכה, והמקיצה מצרי שמכה גוי שאקום שהיכה את ישראל חייב מיתה. אבל הרמב״ם אומר חייב מיתה אבל לא נהרג. הרמב״ם אומר הוא לא נהרג, אלא הוא אומר הכסף מי שבמקום, כתוב שמשה רבינו הרג, הוא אומר זה רק אסמכתא בעלמא. אז משה רבינו יש לו בעיה, מה הבעיה? הוא נהרג, אבל מה נהרג? ממיתה בידי שמיים. מה עושים? זאת הייתה השאלה שהוא שאל את מלאכי השרת. מצד אחד גוי שהיכה חייב מיתה, אבל הרמב״ם פוסק
שמה? חייב מיטה ואינו נהרג. אז מה אני עושה איתו? אמרו לו מלאכי השרת, אתה תהרוג אותו במיטה בידי שמיים. איך הורגים במיטה בידי שמיים? אם אתה תגיד את השם, זה נקרא שזה מיטה בידי שמיים. כי לא נגעת בו, הזכרת את השם. אז מי הרג אותו? השם הרג אותו. אם השם הרג אותו, זה נקרא מיטה בידי שמיים. אם הקדוש ברוך הוא לא ירצה, אז הוא לא יהרוג אותו. יוצא שהכל נובע ממיטה בידי שמיים. זה תירוץ אחד. רבותיי, אבל יש כאן עוד עבירה. מה העבירה הבאה? אשת איש. הוא לקח את אשת דתן, את שלומית בדברי. לקח אותה, נו עכשיו הוא חייב ודאי מיטה. אם הוא חייב מיטה על פי זה, למה הוא לא הרג אותו? על זה שהוא לקח. והמדרש עצמו אומר, הוא חייב מיטה שמנאמר, מות יומת הנואף והנואפת. אז חייב מיטה. רבותיי, אדם שהורג, אדם שלוקח אשת איש, חייב מיטה. אם הוא חייב מיטה, אבל צריך עת אחד שיעיד עליו. לא צריכים שני עדים. אצל עם ישראל על פי שני עדים יקום דבר. אצל גוי מספיק, אצל בנוח מספיק עד אחד. אז הוא חייב מיטה. אם הוא חייב מיטה, אתה יכול להרוג אותו. אם הוא יכול להרוג אותו, אז למה הוא לא הרג אותו? מה התשובה? שבנוח צריך שיהיה עד אחד, אומר הבאר יוסף. אצל בנוח אומר נתיבו דעד, דודי נתן, צריך עד אחד. גם עד אחד אין פה. למה עד אחד אין פה? דתן לא ראה את המעשה. הוא הגיע הביתה כשהנוגס יצא החוצה. משה רבינו ראה ברוח הקודש. ראה מה עשה לו בבית, ראה מה עשה לו בשדה. במה הוא ראה? ברוח הקודש. הוא לא ראה את זה בפועל. הוא הגיע מתי? הוא הגיע כאשר דתן והמצרי רבים ביניהם. השוטר היהודי עם הנוגס המצרי רבים ביניהם. אומרת התורה, וירא, איך הוא ראה? ראה מה עשה לו בבית, ראה מה עשה לו בשדה. אז מה עשה לו בבית? הוא ראה את זה בראייה של רוח הקודש. הוא לא יכול להעיד, הוא לא ראה את זה. אשתו של דתן, שלומית, גם לא ראתה. למה היא לא ראתה? היא לא יודעת מי זה. מה היא אמרה? כשדתן נכנס הביתה. אומר, היה פה מישהו? אומר, מי זה היה פה? אתה היית פה. אומר, מה פתאום? אני לא הייתי פה, הלכתי לארץ היהודים. גם היא לא יודעת להעיד מי היה פה. גם היא לא יודעת. אז האישה לא יודעת להעיד, דתן לא ראה, משה רבינו ראה ברוח הקודש, אז אין לך עדים. בן נוח נהרג על פי עד אחד, גם עד אחד אין לך. אמר משה רבינו, אני יודע שהוא חייב מיטה. אם אני יודע שהוא חייב מיטה, כי הוא בא על אשת איש, הוא חייב מיטה, מה עושים? אני לא יכול להרוג אותו, אין לי אפילו עד אחד. אמרו לו מלאכי השרת, מיטה בידי אדם אתה לא יכול להרוג אותו כי אתה צריך עד אחד, אבל מיטה בידי שמיים אתה יכול להרוג אותו. מה אתה עושה? תגיד את השם ותהרוג אותו. בא המהר"ל דיסקין, הוא אומר דבר יפה מאוד. הוא אומר המהר"ל דיסקין, בוא ותראה, דתן ואבירם הם לא נגמרו פה, דתן ואבירם יש להם המשך. איפה ההמשך? דתן ואבירם אנחנו פוגשים במחלוקת קורח ועדתו. ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, ודתן ואבירם ואון בן פלט בני ראובן, פוגשים אותם בעזרת השם אחרי חג השבועות נפגוש אותם בפרשת קורח. כתוב שמשה רבינו אמר להם, אתם רוצים כהונה? בבקשה, קחו לכם כל אחד מחתה. לקח קורח וביחד 250 מחתות. רבותיי, שואל המהר"ל דיסקין, 250 מחתות זה 250 ראשי סנהדראות, למה דתן ואבירם לא לקחו מחתה? יש רק 250 מחתות קורח ו-250 מחתות. למה אין 253 מחתות? כך שואל המהר"ל דיסקין פרשת השבוע. אומר המהר"ל דיסקין, דתן ואבירם לא רצו לקחת מחתה. למה? כי מי שלוקח מחתה הוא מערער על הכהונה. כל אחד מהם רצה להיות כהן. אם הוא רוצה להיות כהן, אמר משה רבינו, אתה רוצה להיות כהן? מה יש בכהן? מקשיר קטורת, בבקשה, קח מחתה עם קטורת, תעשה את העבודה עם הקטורת. דתן ואבירם, אומר המהר"ל דיסקין, בכלל לא ביקשו כהונה. למה? דתן לא יכול להיות כהן. למה לא יכול להיות כהן? אומר המהר"ל דיסקין, כי אשתו נלקחה על ידי מצרי. אם נלקחה על ידי מצרי, הוא כבר לא יכול להיות כהן, והוא המשיך לחיות איתה. הוא רצה לגרש אותה, אבל מה? הוא בסוף, בגלל שאבירם בא נתן לו מכות, אז הוא השאיר אותה. הוא השאיר אותה ונשאר נשוי לה. אם הוא נשוי לאישה שנלקחה על ידי מצרי, אף על פי שזה היה באונס, אבל אם כל זה אצל כהן, גם אונס נאסר, אומר המהר"ל דיסקין. לכן הוא לא ביקש כהונה, הוא לא יכול להיות כהן. לכן אמר, מחתות אני לא רוצה. אז מה הוא בא? הוא בא רק לכם על משה רבנו. הפגנה לשם הפגנה, לא קשור לג'גונה. מה? למה תתנסו על קהל השם? הוא בא נגד משה רבנו, לא קשור לכהונה. כך אומר המהר"ל דיסקין. יוצא רבותיי, שברגע שהוא לקח את שלומית בדברי, מגיע לעונש מוות. אם מגיע לעונש מוות, אז למה אתה לא הורג אותו? מה התשובה? פשוטה מאוד. לא היה לו עדים. ויות ולא היה לו עדים, היה לו רק, לא אפילו עד אחד לא. ברגע שאין עדים, אתה לא יכול להרוג אותו. אם אתה לא יכול להרוג אותו, אז מה עושים? שואל משה רבינו את המלאכים, מה לעשות? אמרו למלאכים, תהרוג אותו. במה תהרוג אותו? בשם. מה יש בשם? אם אתה הורג אותו בשם, אז
מיטה בידי שמיים זה לא מיטה בידי אדם. מה נשאר הדבר השלישי? כתוב בחז"ל שברגע שדתן תפס אותו, אומר המדרש, היה מבקש להורגו, כך הוא אומר, ביקש הנוגס המצרי להרוג אותו. אומר הספר באר יוסף, אם הוא רוצה להרוג אותו, אז הוא חייב מיטה מדין רודף, מזה הוא חייב מיטה, רוידף. נו, אז למה אתה לא הורג אותו? אומר באר משה, אומר אז באר יוסף, הוא לא יכול להרוג אותו, יודע למה? בגלל מה? בגלל שהוא רודף, ורודף אם אפשר להצילו מאחד מאיבריו. פירוש הדבר, אם אתה יכול באמצע שהוא רץ אחרי מישהו עם הסכין להרוג, מה אתה עושה? אתה נותן לו מכה עם היד, אתה נותן לו מכה על היד שלו ושובר לו את היד, אתה לא צריך להרוג אותו, אתה מציל לו באחד מאיבריו. אם אתה רודף, אתה יכול להציל לו באחד מאיבריו, אתה מחויב להציל אותו. אם ככה, מה למדנו מכאן? למדנו שבשלושת המקרים שבגינם אפשר להוציא את המצרי להורג, א', כי הוא היכה יהודי, בעיקר יהודים הרמב״ם מכה יהודי חייב מיטה, אבל אי אפשר להרוג אותו. שתיים, הוא מצא, הוא בעל אשת איש, אין עדים, ואז אפשר להרוג אותו רק במיטה בידי שמיים. שלוש, הוא רודף, ברודף אפשר להצילו מאחד מאיבריו. אומר אם ככה באר משה, באר יוסף, הוא אומר דבר נפלא ביותר, אומר הפרשת זרוחים, תוכל להבין טוב מאוד. אומר הפרשת זרוחים בשם הרם למשה רבינו, מה? משה רבינו אומר, מה אני עושה במצב הזה? מה זאת אומרת, אתה עושה במצב הזה? מצד אחד אני יודע שהוא חייב מיטה, רע מה עשה לו בבית, רע מה עשה לו בשדה, אני בטוח שהוא חייב מיטה, אבל מה, אין לי אפילו עד אחד שהוא בעל אשת איש, אני לא יכול להרוג אותו, כי הרמב״ם אומר שיהודי שהיכה גוי הוא חייב מיטה, אבל לא הורגים אותו. אם אתה מדבר על דין שהוא רודף, רודף אפשר להצילו מאחד מאיבריו, חייבים להציל אותו. ואומר משה רבינו, מה זה יעזור? מה זה יעזור? אם אני עכשיו לא יכול להציל אותו מאחד מאיבריו, אם אני אפגע לו בעבר אחד, הוא לא יירגע. היות והוא תפס אותו במה שהוא עשה, הוא יחפש להרוג אותו 24 שעות, כל רגע, אז לא יבוא היום, יבוא מחר. אז אם הצלתי אותו היום עם מכות, מחר אני לא יהיה בשטח. הוא יבוא עם הגרזן ביד השמאלית שלו, ויוריד את הראש עם הגרזן ביד השמאלית, מה הרווחתי? צריכים להרוג אותו. אבל אחר אומרת שמה? שרודף, צריך להצילו באחד מעבריו. לכן משה רבינו פנה, למי? למסנדרין של מלאכי השרת, ואמר, רבותיי, תשמעו את הדילמה שיש לי. אני לא יודע מה לעשות, המצרי חייב מיטה, אבל מה אני עושה? איך אני גורם לכך שמה? שאותו מצרי ימות ואין לי אפשרות לעשות את זה על פי דין. ישבה מלאכי השרת, סנהדרין של מלאכי השרת, ואמרה לו, אנחנו אומרים לך, מותר להרוג אותו, אפשר להרוג אותו, הכל בסדר גמור, רק מה? אל תהרוג אותו בידיים, תהרוג אותו במה? תהרוג אותו בשם. בשם זה נקרא מיטה בידי שמיים. יש כאלה שאומרים שהוא הרג אותו במגרפה, הרג אותו באגרוף, אלה סוברים שכן מותר להרוג אותו, לא כמו שאומר הרמב״ם שהוא חייב מיטה, אבל לא הורגים אותו, אומרים שכן חייב מיטה, אם חייב מיטה, אז הורגים אותו. אלה הדברים שיש לנו כאן במחלוקת הזאת. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא, שאומר המהרש"א בסנהדרין נ"ח, אומר הפרשת זרוחין בדרוש י' והמהר"ל דיסקין בפרשת השבוע, כולם אומרים את אותה שיטה. רבותיי, כאשר סנהדרין יושבת תדון בן אדם, מחלל שבת, עובד עבודה זרה או כל עבירה שהיא, הם לא מתחשבים מה יצא ממנו, אין חשיבה כזאת. מחלל שבת שהוצא להורג, עובד עבודה זרה שהוצא להורג, אנחנו לא בודקים מה יצא ממנו. בנים שהתגיירו, בנים ראשי ישיבות, המשיח בכבודו ובעצמו, אם הוא חילל שבת אין לדיין אלא מה שעיניו רואות, הוא ראה מה הוא עשה, ברגע שהוא ראה מה שהוא עשה הוא דן אותו, הוא לא עושה חישובים מה יצא ממנו, זה לא מעניין. אין לדיין אלא מה שאין עברות. ראיתי בספר דודי נתן, הוא הביא בשם רב שלמה זמן אוירבך, זרץ צדיק לברכה, כך אמר הרב אביגדור נבנצל, שליטה. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. לפניהם יש רק מה שדיין אין עברות. לפני הקדוש ברוך הוא יש חישובים אחרים לגמרי. שם יש חישובים אחרים. שם הקדוש ברוך הוא מחשב מה עתיד לצאת ממנו. עצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט. אם לא מגיע למישהו מהקרובי משפחה שלו העונש הזה, לא הורגים אותו. זה חשבונות שמיים, בבית הדין אין שום חישובים כאלה. אדם שיש לו 25 ילדים והוא משתכר 50,000 שקל בחודש ועכשיו הוא חייב מיטה, הורגים אותו. מה יהיה? מה? הוא נשאר 25 ילדים, נשארו בלא משנת או משנה, הוא חיתן בסך הכל 3 ילדים, מה עושה? נשארו 22 ילדים בבית, מי יחתן אותם? הפרנסה של 50,000 שקל שהיה לו הולך לאבדון, מה יהיה? אומרים להם בית הדין, 1-800-39-4747, קופת העיר, תפתחו לו קרן ותפתחו לו קרן ל-22 יתומים בבית אחד. זה הכל. אותנו לא מעניין מאיפה הם יחיו, מאיפה שום דבר.
אצל הקדוש ברוך הוא זה כן חישוב. הקדוש ברוך הוא מחשב מה יהיה עם המשפחה, מה יהיה, מה נעשה איתו, מה התוצאה, כיצד הם יתמודדו. שהקדוש ברוך הוא מכניס למערכת השיקולים שאדם נפטר, כולם נכנסים בתוך מערכת החישובים. מאיפה אנחנו יודעים? אמר רבי ישראל צלנטר, כותב הסבא מקלם, כתוב בפסוק, הצור תמים פה או לא, כי כל דרכיו משפט, אין אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא כשאשר הוא מעניש מישהו בדיני שמיים, שהקדוש ברוך הוא מחליט שאדם מסתלק, כולם נכנסים לחשבון. אשתו והילדים והאחים והגיסים והדודים, כולם, והשכנים והבניין והישיבה שבה הוא לומד, והבית ספר שהילדים לומדים, והישיבות שהילדים לומדים, ובעל המכולת והאטליז, כולם בחשבון. הצור תמים פה או לא, כי כל דרכיו משפט, כולם נכנסים למערכת החשבון של הקדוש ברוך הוא. אמר הסבא מקלם, ואומר רבי ישראל צלנטר, כתוב בגמרא במסכת ראש השונה, בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון, שנאמר היוצר יחד ליבם ואמין על כל מעשיהם. אומרים חז"ל, איך עוברים? אחד אומר כבני אמרנה, כמו כבשים, אחד אומר כמעלות בית חורון, אחד אומר כחילות בית דוד. מה זה בא לומר? אחד אחד. אחד אחד. עוברים אחד אחד, קדוש ברוך הוא אומר, זה יחיה, זה ימות, זה ייסורים, קדוש ברוך הוא קובע לכל אחד. אבל אחרי זה כתוב, ונזכורים בסקירו אחס, כולם בסקירה אחת. אז אני לא מבין, אם כולם בסקירה אחת, למה אחד אחד? אמר רבי ישראל צלנטר בשם הסבא מקלם. שניהם אותו דבר אמרו, תדע לך שהקדוש ברוך הוא דן, מחליט על בן אדם פלוני שהוא חייב מיתה. אבל אם לאשתו לא מגיע הצער הזה, אם לא מגיע הצער הזה, אז הוא לא נהרג. יוצא שהוא חי עד מתי? עד שאשתו יגיע לצער הזה. אם הבן שלו לא מגיע הצער הזה, אז הבן אדם נשאר לחיות, כי הבן שלו לא מגיע הצער. ואם יש לו הורים, אז אם להורים לא מגיע הצער, אז לא לוקחים אותו. במערכת החשבונות של הקדוש ברוך הוא, נכנסים לא רק היחיד עצמו, הצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט, אחד אחד עוברים, אבל נזכרים בסקירו, כולם ביחד בתוכו, הישיבה של הילדים והתלמוד תורה של הילדים, והבית ספר שהאימא שם מורה, והבית ספר שהאחיות של הנפטר הם מורות, כולם נכנסים, מכניסים בחשבון 20,000 איש בחשבון, אם מגיע, אם אחד לא מגיע צער, לא הורגים אותו. זה אין במערכת משפט של סנהדרין. סנהדרין אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אין לדיין השאלה מה שעיניו רואות, רק זה נמצא מול העיניים, אין שום דבר אחר מול העיניים. רבותיים, אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר המהרש"א, סנהדרין נ"ח, פרשת דרוכים דרוש י', מהר"ל דיסקין, באר משה, באר יוסף, כולם לוקחים את אותו עניין. רבותיי, בואו נראה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אל תצר את מואב ואל תתגר בו מלחמה. מואב בעצם חייבים איתה, למה? בנות מואב בשיטים, כולנו יודעים מה עשו בנות מואב, מה הם עשו בשיטים, נכון? והחלו לזנות, חייבים איתה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אל תיגע בהם. למה אל תיגע בהם? שני פרדות טובות יש לי להוציא מהם, שני פרדות טובות, מי? רות המואביה ונעמה המונית, אל תיגע בהם. למה לא לגעת בהם? חייבים איתה. וקדוש ברוך הוא, חייבים איתה בידי שמיים. בידי שמיים אני צריך להוציא שני פרדות טובות שעתידים לצאת, מצילים אומה שלמה. אומה שלמה מצילים על מה? שעתיד לצאת רות המואביה, אומה שלמה משאירים אותה. רבותיי, פילי פלאות. רבותיי, בואו נלך עוד. נביא, מלאכים ב', פרק ב'. אלישע הנביא מגיע ליריחו. מגיע ליריחו ואומרים לו שהמים ביריחו דלוחים. אי אפשר לשתות את המים, המים מרים, אי אפשר לשתות אותם. יש שם ילדים שמתפרנסים משאיבת מים. מה עשו? הם פעם היו, התעסקו בתיירות, אבל היות והתיירות נגוזה, אז הם החליטו עבודה, החליפו עבודה, והחליטו להיות שואבי מים. נו, עכשיו שואבי מים, לוקחים מים. ברגע שהוא ריפא את המים, והמים האלה מתקו, אז מה עשה? לילדים האלה לא נשאר פרנסה. הם רצו אחרי אלישע, אלישע הנביא, ואמרו לו, עלה קרח, עלה קרח. רצו אחריו וכינו אותו בכינוי גנאי, למה קרח? שיקרחת עלינו את העבודה. הם חושבים שאת העבודה זה המים, כאילו שהקדוש ברוך הוא לא נותן עבודה. מחוסרי אמונה, לא מאמינים בשום דבר. היינו עד עכשיו שאיבת מים, לקחת לנו את המים, אין לנו עבודה, לקחת פרנסה. מי לקח הפרנסה? מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה, ואף אחד לא לקח שום פרנסה. אדרבה, יבוא לך פרנסה, פרנסה יותר טובה, עד עכשיו היית מרובע, התעסקת בשאיבת מים, עכשיו אולי תתחיל לשאוב את השכל שלך, תעבוד בהייטק, מה אמר לך, עד עכשיו עבדת בשאיבת מים,
תתחיל לעבוד בשאיבה ממשהו אחר. אולי תעבוד בבנקים, תשאב לאנשים את הכסף מהכיס. העיקר תמשיך לשאוב, מה זה משנה מה? תעבוד במשהו. אומר, לא, לקח לו את הפרנסה. זה נפלא ביותר. קיללו אותו. קילה, מה כתוב בפסוק? אומר הנביא, ויפן אליו, וירם ויקללם בשם השם. הוא הסתכל עליהם וקילל אותם בשם השם. באיזה שם? באיזה שם? שם אמבט. בזה הוא קילל אותם. אומר הבן יהוידע, כתוב בפסוק, מה כתוב? וירם ויקללם בשם השם. שואל הבן יהוידע, למה כתוב קיללם בשם? אומר בשם, מה זה בשם? ראשי תיבות, שם מבית. כך אומר הבן יהוידע, בשם, זה שם מבית, בזה הוא קילל אותם. בשם הזה, מיד יצאו שתי דובים מן היער, ואכלו 42 ילדים. שם מבית, 42 ילדים. מה זה שתי דובים מן היער? אומרת הגמרא במסכת סוטה, אחד אמר נס, ואחד אמר נס בתוך נס. אחד אמר נס, מה היה? יער היה, דובים לא היה. אחד אמר, שתי ניסים היה. לא דובים ולא יער. היה שתי ניסים. א' כל גם יער אין וגם דובים, רבותיי. אתם מכירים פה, אלעד, יש פה יער? איזה יער? יש גינה עם שבע עצים. מה יש לך, איפה יש יער? אם יש יער, ברוך השם, יש לך בעומר אחד, ומסדרים שהיער, ברוך השם יעלה לזכרו של רבי שמעון בר יוחאי. איזה יער? איפה יש אצל דתיים יערות, יערות? מה יש לך יערות? יער לא היה, דובים לא היה. אחד אמר לא, יער היה, דובים לא היה. ברוך השם נס בתוך נס, אכלו 42 ילדים. שואלת הגמרא, מה כתוב בפסוק? שהוא הסתכל אחורה, ויפן אחריהם, ויראם ויקללם בשם השם. מה הוא הסתכל אחורה? מה יש לו הסתכל אחורה? אומרת הגמרא, הוא הסתכל מאיפה? מאיפה הילדים האלה יצאו? וראה שכולם נתעברה עמם בליל יום הכיפורים. כולם התעברה עם השם ביום הכיפורים, אמר השם מרחם. זה הילדים האלה? יפה. מה הוא ראה עוד? שהוא ראה שאין להם שום מצוות. הוא ראה שאין להם שום מצוות, מנוגבים ממצוות. אומרת הגמרא, ודילמה מצאציהם, הם ילדים, אבל אולי מהילדים שלהם? אומרת הגמרא, לא הם ולא הילדים שלהם. ודילמה בזרעי, הוא שואל את הגמרא. אומרת הגמרא, עומר הבלזר, לא בהם ולא בזרם, עד סוף כל הדורות. הרוצה לא מבין, הם חייבים מוות או לא חייבים מוות? אם חייבים מוות, מה אתה מחפש? מה אתה מחפש, מה יצא מהם? אם הם חייבים מוות, כמו אדם שחילל שבת, הורגים אותו, מה אתה מסתכל מה? סימן שמה? שמדין ארץ, מדין סנהדרין, אי אפשר להרוג אותם. אי אפשר להרוג אותם, למה? הם קיללו את הנביא, קיללו את הנביא, זה מבזה תלמיד חכם, את רפואה למכתו. כמובן שהוא חייב מיטה בידי שמיים. אומר אלישע, אם אני הורג בידי שמיים, חייב להיות שמה? חייב להיות שהמיטה תהיה כמו בידי שמיים. מה חושבים בחשבונות שמיים? אם יש מישהו שיצא מהם, לא יהרוג בידי שמיים, לא יהרוג, לא יעזור. אז אם אני רוצה ששמן בית יעבוד, איך הוא יעבוד? צריך להיות שאין שמה אחד שיצא ממנו משהו טוב. כי אם יצא אחד טוב, הקדוש ברוך הוא לא הורג. למה? אם הוא רואה שיצא רות המואביה, הוא לא נותן לקחת את מואב. למה? כי בעתיד יצא רות המואביה. אם בעתיד יצא מישהו שיתגייר, כי מור אותם אביה, הוא לא ייתן להרוג אותם. פירוש הדבר שחייב להיות אחד כזה שבטוח לא יצא ממנו שום דבר. אם בטוח לא יצא ממנו שום דבר, אז אפשר להרוג אותו. זה מה שלמדנו כאן בדברי רבותינו. אם ככה, ברגע שאתה הורג בידי בני אדם, אין את החישוב הזה. למה אין את החישוב הזה? כי אנחנו מחשבים נקודה אחת. מה מחשבים? מגיע או לא מגיע? מגיע. הורגים אותו, לא מגיע, לא הורגים אותו. יש לו 25 ילדים, לא מעניין. עתיד לצאת ממנו המשיח, לא מעניין, הוציאו ותשרף. מגיע עונש מוות תושבי שכם, הורגים את תושבי שכם. מגיע עונש שזמרי בן סלו, הורג אותו, הורג אותו פנחס, לא עושים שום חשבונות. איפה יש חשבונות? כשהמיטה היא בידי שמיים, כשהעונש הוא בידי שמיים, אתה חייב להשתמש באותו משקל, באותו שיקול דעת, שהקדוש ברוך הוא, בשעה שהוא מוציא לפועל הרגידה בידי שמיים, הוא משתמש ואומר, אם עתיד לצאת ממנו משהו טוב, אני לא נוגע בו. יוצא שזה השיקול הכללי שיש כאן, ועל זה נידון כל העניין. אם ככה, אומר לנו רש"י במקום, לכן הוא הסתכל, אם עתיד לצאת ממנו, מה אתה מסתכל? בשכם לא הסתכלו, כאן לא הסתכלו, אבל כאן מסתכלים, למה? כי המיטה בידי שמיים, ויות המיטה בידי שמיים, צריכים להיכנס, כי אם המוות הזה לא יהיה בצורה של לשם שמיים, כמו שהקדוש ברוך הוא דן, אם זה לא יהיה בחישוב הזה, אז מילא לא הורגים אותו. אז כמו שהקדוש ברוך הוא את ישמעאל לא לקח מהעולם, אף על פי שמה, שלעתיד לבוא, הוא עתיד להמית את בניך בצמא. מה אמר הקדוש ברוך הוא? מה עכשיו? עכשיו הוא בסדר או לא בסדר? עכשיו הוא בסדר, לא הורגים אותו. החשבונות של המיטה בידי שמיים הם חשבונות אחרים לגמרי. ממילא נוכל להבין טוב מאוד. כשמשה רבינו הולך להרוג את המצרי, הוא אומר, על פי דין תורה,
על פי דין סנהדרין אני לא יכול להרוג את המצרי. למה? להכות, אומר הרמב״ם, אני לא יכול, הוא חייב מיטה, אבל יהודי לא יכול להרוג אותו. בזה שהוא בעל אשת דתן, אין עדים, ואני צריך לפחות עד אחד, וזה שהוא רודף, אני יכול להצילו באחד מבריו. לכן הוא הושיב סנהדרין של מלאכים, שהם דנים על פי דין שמיים, ובבקשה תדון לי את הדין הזה בשמיים. אמרו לו המלאכים, אומר העבוד רבי נתן פרק חף, אמרו למלאכים תהרוג אותו בשם. באיזה שם? אומר הבניין יהושע, זה מה שאמר, הם אמרו לו את השם. הם אמרו לו שנאמר חרב פיפיות בידם, הם נתנו לו את השם. הם אמרו לו כיצד להרוג, וזה ההבדל הגדול שישנו בין שניהם. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו מכאן את ההבדל שישנה בין מיטה בידי שמיים למיטה בידי אדם. ממילא נוכל להבין את העניין של פרשת השבוע שמשה רבינו הרג אותו בשם, והריגה הזאת בשם זה דבר חריג. משה רבינו לא היה אמור להשתמש עם זה, כמו שואל הבר יוסף, יש לך אפשרות להרוג אותו במכת אגרוף, יש לך אפשרות להרוג אותו במגרפה, כמו שאומר המדרש. למה להשתמש בעניין הזה? כולנו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שישתמשו בשמות כדי להרוג. הגמרא מביאה במסכת ברכות, אומרת הגמרא, היה צדוקי אחד שהיה בקרבה של רבי יהושע בן לוי, אומרת הגמרא, היה מצייר אותו כל הזמן. מה עשה? הוא לקח תרנגול, אומרת הגמרא, ושם אותו על השולחן, וחיכה למתי? הוא חיכה שמגיע השעה שהקדוש ברוך הוא כועס, אז הקרבולת של התרנגול משתנה מצבע אדום ללבן. הבאנו את זה כבר כמה פעמים, את הגמרא הזאת, עם בילם, הבאנו את זה בהרחבה. אמר סבר, כמעט האיש אתה, אני אגיע, אני ארוג אותו. מה קרה? הגיע השעה הזאת, מה קרה? הוא נרדם. הוא נרדם, סימן שמה? סימן שלאו אור אחרה למי ודח, אמר, אם ככה סימן, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אעשה את זה. נפלא ביותר. נו, אני אם הייתי נרדם, הייתי אומר, נרדמתי מעייפות, אבל הוא בכל אופן נרדם. הוא אומר, זה לא מעייפות, סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. אומר שם תוספות במקום, הדבר הזה זה רק בעונשי מיטה בידי שמיים. למה? שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיטריחו אותו בשימוש בשם הזה. אבל במיטה בידי האדם, הוא אומר, אין דבר כזה. אומר שמה, הדת, אומר שמה, הנתיבות דת, הוא מביא את המושב זקנים, אומר פשוט מאוד, אין להטריח שמיים להרוג בשם, אז איך עשה את זה משה רבינו? אומר פשוט מאוד, אצל המצרי הוא חייב מיטה, כי הוא בעל אשת איש, ומי שחייב מיטה מותר להרוג בשם השם. כאן הצדוקי הזה, כשדנים אותו אז מעלים, אומרת הגמרא, מורידים ולא מעלים. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה שירתיח אותו בעניין הזה. אם ככה רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא בכל הנושא הזה של משה רבינו ויח את המצחי. אני רק רוצה לומר בנקודה אחת ובזה לסיים היום. בתורת הקבלה, הסיפור הזה של המצרי משה רבינו בכלל לא עוסק במצרי ובכלל לא עוסק במשה רבינו. כותב הזוהר הקדוש פרשת השבוע, כותב הארי, כותב השלה, שלושה כותבים באותו יסוד. המצרי זהו קין ומשה הוא הבל. למה? כי משה ראשי תיבות, משה שת הבל. המצרי מי הוא? זה קין, זה המצרי. למה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, כי שבעתיים יוקם קין, כך הוא אמר לו, מה זה יוקם? אומר הרי הקדוש יוקם, זה ראשי תיבות, יתרו, קורח מצרי. אמר הקדוש ברוך הוא למה? אמר הקדוש ברוך הוא לקין, אתה הרקת את הבל, שבעתיים יוקם, אתה תתגלגל, ובעזרת השם תבוא לתיקון. איפה תבוא לתיקון? אתה תבוא לתיקון אחד אצל המצרי, אחרי זה תעבור תיקון אצל יתרו, ואחרי זה תעבור אצל קורח, ושם ייגמר התיקון שלך, שם תגיע לתיקון. אומרים המפרשים, כי שבעתיים יוקם. תצטרך לעבור שתי אנשים, שיהיה להם שבעתיים, הכוונה פעמיים שבע. צריך לעבור שתי אנשים שיש להם שבע שמות. למשה רבינו, אומרת הגמרא, מסכת מגילה י' ג', יש שבע שמות, ולמה? וליתרו יש שבע שמות, חובב, יתר, יש לו שבע שמות. כי שבעתיים יוקם, אתה תעבור גלגול גם אצל משה, וגם אצל קורח, וגם אצל המצרי, וגם אצל יתרו. כי שבעתיים יוקם, אתה תהרג פעם ראשונה על ידי משה רבינו, אחרי זה תעבור לקורח, אחרי תעבור ליתרו, בסוף תגיע לקורח. אלה הדברים. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. ברגע שהוא רואה את המצרי, המצרי הזה, זהו קורח שהרג אותו, זה קין שהרג אותו בגלגול הקודם. אם ככה אומר משה רבינו, מה אמר? ראה מה עשה לו בבית! מה עשה לו בבית? שעזרה ביניהם מריבה. ומה עשה לו בשדה? שמה? מה עשה לו בשדה? שהרג אותו והיא ביותם בשדה. אמר, הנה, זה מה שעשה לי בשדה. מה הוא ראה? אומר, הנה קין. אומר, אם זה קין, אז צריך תקן אותו. איך תקן אותו? אני ארג אותו. אז אמנם, קין הרג את משה רבינו, הוא לא הרג אותו בשם. כשהוא הרג אותו, הוא הרג אותו במה? הוא הרג אותו במכת אבן, על פי התרגום, ועל פי המדרש, הוא נעץ בו בכל מיני מקומות. למה? הוא רצה שמה? הוא רצה שצא נשמתו, הוא לא יודעת מאיפה יוצא את הנשמה, אז הוא דקר אותו בכל מיני מקומות.
משה רבינו הרג אותו במה? הרג אותו בשם. ללמדך שמה? שהחומש הזה הוא המשך של הטיפול של פרשת שמות, פרשת בראשית, כאשר קין רצח את אבל, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, מה זה ואלה שמות? השארנו נושא אחד פתוח, קין הרג את אבל, לא כתוב שהוא קיבל עונש, אמר לו כי שבעתיים יוקם, וישם השם לקין עוד, נתן לו עוד, והוא הסתובב, אמר לו שבעתיים יוקם, התיקון שלך יבוא, איפה התיקון יבוא? במצרי שנמצא בפרשת שמות, ביתרו שנמצא בפרשת שמות, ובקורח שנמצא בפרשת במדבר. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ובא חיבור, מה זה ובא חיבור? ובא חיבור לחומש הקודם. לא גמרנו עדיין את התיקון של קין, והתיקון שלו נמצא בפרשת השבוע שלנו. לא רק פה, זה ממשיך גם לפרשת יתרו. למה פרשת יתרו? כי אמר קורח, אמר קין, לדין ולדיין, אין דין ואין דיין. הגיע אותו יתרו ואמר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. גדול השם, מה? יש דין. הקדוש ברוך הוא דן את המצרים, אחד כמו עופרת, אחד כמו אבן, אחד כמו קש. וחוץ מזה יש דיין, הוא קבע שמה? יבוא משה רבנו וימנה דיינים, ואתה תחזה ויקחו מה שנאמר, ותיקח לך שרי 50, שרי 10, תמנה דיינים. ההצעה הזאת הייתה של יתרו, לתקן מה שהוא אמר, לדין ודיין. למדנו שהפרשה הזאת סוגרת לנו את הנושא הזה של חומש בראשית, בעניין הזה של קין, ובעזרת השם למדנו עוד תשובה אחת, למה זה ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, מה זה ואלה, ואב מוסיף על עניין ראשון, מתחילים חולה שמות, חומש הגלות והגאולה, זכינו הקדוש ברוך הוא שנזכה כולנו בעזרת השם, לגאולה פרטית ולגאולה כללית, ונזכה בקרוב ממש לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, הציבור מוזמן, יש פה סעודה לכבודה של תורה. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכו את ישראל לפיכך, יירבו להם תורה ומצוות, שנאמר, אני לא חופץ למען צדקו, איזה תורה ויאדיר.